באו איתי להוריד את עצמות, וסליחה שלא צילמתי שעשיתי את עצמות, זה פשוט שאני חסר אחריות. רציתי להגיד לכם שתודה רבה על 15K צפיות ועל 119 לייקים, אני כל כך מעריכה את זה, אוהבת אתכם. טוב, עכשיו בלי שטויות, ועכשיו אנחנו הולכים להוריד את עצמות בהילוך מהיר. ביי. תגידו, מה זה מוזר עכשיו? עוד עצמות כאלה. מה זה מוזר? מה זה מוזר? מה זה מוזר? Thank you.